שלום שבת. משהו בכישוף של ג'טפרו השתבש. הרסיסים לא התרסקו כפי שחשבת, רק התפזרו. השבת לא נעלמה עד תום, על כן לא תוכל לפגוע בבני ישראל עדיין. נמצא את הרסיסים ונשמיד אותם. אם אין שבת, אין עולם. אני צריכה שתתרגמי לי את הספר הזה. זה נפל לו כשהיינו במוזיאון, וזה הדרך היחידה שלנו לגלות מה הוא מתכנן לעשות. לפי מה שמתואר כאן, הרסיסים התפזרו, אבל הם לא הושמדו. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו עוד סיכוי. תקשיבי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את 7 הרסיסים לפניו, לחבר אותם, והשבת תחזור. היי עוקבים, אז ג'אדפרה, המכשף הנורא, מנסה להעלים את השבת. מסתבר שהשבת היא לא רק יום מבאס, היא מגינה עלינו. אבל מצד שני, היא כאילו הקפיאה. זאת לא הייתה השבת, זה היה כישוף. אני אגיד את האמת, כל ההגבלות האלה של שבת, אסור לגעת בטלפון, אסור לנסוע באוטו, זה קצת כזה, כאילו אני מרגישה כמו כלא. מה זה? הנחמון. אחד הרסיסים מתעורר. הוא יהיה שלנו בכל מחיר. אז בעצם כדי לנצח את המכשף הזה ולהחזיר את השבת, אנחנו צריכים למצוא את הרסיסים האלה, חלקי השבת. התרגום האחרון שיש לי מראה שרסיס זכור הופעל, זה עד כבר בעקבותם. חילי, קדימה, נו. מתחמם. הנה, מצאתי את זה. מתחמם. הוא מאחוריכם. תגיד, מה אמרתם להורים שלכם? זה לא הזוי שככה שבת פשוט נעלמה? כן, שלי לא זוכרים כלום. חשבו שאני מנסה לשגע אותם. אז אתם יודעים מה זה אומר, חייבים לעשות משהו. למה? מה למה? אתה יודע, לא יהיה לנו יותר יום חופש, ונלמד 5 חודשים רצוף. וגם הארוחות המשפחתיות, זה חלק מהחיים שלנו. אי אפשר פשוט לוותר על זה. יום חופש תיקח מתי שאתה רוצה, וסעודות משפחתיות אתה יכול לעשות כל יום. אתה עושה? לא. תסתכל על זה שאין לך הגבלות. אתה יכול ללכת לים, להשתתף בתחרויות ספורט, להתמיין לקבוצת כדורגל. נו, יש בזה משהו, אבל אני לא אומר, טוב, נו, אני לא יודע. תקשיב, זה לא שאני אומר לך עכשיו חלל שבת, אבל אם אין שבת, אין לך את מה לחלל. פתרון לא מושלם. יאללה, בצחקו. תביא. שים. אריאלה, את שם? שני מחפשי האוצרות. שוב באתם להפריעני. רציתי לשמור אתכם, להיות לי לעבדים, אבל אתם מפריעים לי מדי. אז לפני שאשלח אתכם לעולם שכולו טוב, שמא אוכל לעשות איתכם עסקת חליפין? אתם תשיבו לי את הספר שלי, ובתמורה אהפוך אתכם לשתי עזים המקפצות כאן בעמק. מה אתם אומרים? חיי חופש שלווים? או שאהפוך אתכם לבונזו לחתולים? אנחנו לא מפחדים ממך. שקט עברי. הספר לא אצלנו. שלא תעיזי להוליך אותי שולל. אתם לקחתם לי אותו מהסרקופג. שמור, היסוד השני של שבת. זהו למעשה הנושא הרחב ביותר שכולל 39 מלאכות של שבת. שירה, תקראי לנו פרק ז', משנה ב'. אבות מלאכות 40 חסר אחת. הזורע והחורש והקוצר והמהמר, הדש והזורי, הבורר הטוחן והמרקד והלש והאופה. את באמת חושבת שהלימוד זה מה שעצר את הבועת שבת? לא יודעת, אבל במילא אני לא יכולה לעזור לאריאלה וחיליק להשיג את הרסיסים, אז לפחות אני אעזור ככה. היי, הבנים משחקים כדורגל. אולי אני אצטרף אליהם? יאללה, לך. לאן את תלכי? ללימוד. טוב, תהני, להתראות.
טנגה! בוא במשחק, בוא. כן, אני בא. 2-2, אחי. הספר נלקח על ידי גנבים לפני יותר מ100 שנה. אם כך, אינכם מועילים עבורי. להתראות. קרים! הבונה והסותר, המחרבב והמבעיר, המכה בפטיש, המוציא מרשות לרשות, הרי אלו אבות מלאכות 40 חסר אחת. אז יש לנו במשנה רשימה של 39 מלאכות שנאסרו בשבת. יש לי שאלה אליכן, האם אתן זוכרות פסוק שמזכיר לנו את המלאכות הללו? לא חושבת. אני רק זוכרת שכתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. וואו, יפה מאוד. אז מאיפה למדו את שאר המלאכות? שאלה מעולה. הגמרא במסכת שבת, תמ"ט עמוד ב' אומרת, אין חייבים אלא על מלאכה שכיוצא בה הייתה במשכן. הם זרעו ואתם לא תזרעו. הם קצרו ואתם לא תקצרו. כלומר, אנחנו לומדים מהן המלאכות האסורות בשבת מאותן מלאכות שאיתם הקימו את המשכן. למה לומדים את זה דווקא במשכן? בפרשת ויקל, רגע לפני שמשה מצווה על המשכן, הוא מצווה עליהם לשמור את השבת. ויקל משה, ואז 6 ימים תעשה מלאכה. וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון כל העושה, בו מלאכה יומת. הוא מסביר רש"י, אורי תקראי בבקשה. הקדים להם אזהרת שבת לציווי מלאכת המשכן, לומר שאינה דוחה את השבת. כלומר, אותן מלאכות שאיתן בנו את המשכן, אסור לעשות אותן בשבת. עברייה מקוללת. הקמע אולי מגן עליכם. אבל זה לא יעזור לכם. זכור. הדבר היחיד שתזכרו זה שאני אטפל בכם. קרם בקרם בה. קצה! עבודה טובה, חיליק. בוא נלך. אני גמור. יש לכם מים? וואלה, לא הבאתי הפעם. קטנה, יש בבית כנסת ברז. זה בטוח שזה בסדר? כן, אנחנו לא משחקים בתוך פה. אנחנו רק שותים מים. יאללה, אחרון בטטה. מה? הרסיס לא בחזקתך? לא, הלך המון. מתחת לאף הם גנבו לי אותו. על אף האף? אני אומר זאת אך ורק בגלל הפחה השבור, הסדוק, הרצוץ. טוב, סליחה, מה אתה לוקח קשה? רגע, מלאכת בונס ברור שהיה במשכן, אבל מלאכת קושר, איזו קשירה הייתה במשכן? אתם מכירות את צבע התכלת שמוזכר בתורה? כמו זה של הציצית? שמפיקים מחילזון או משהו כזה. בדיוק. במשכן היו צריכים לכמה דברים את צבע התכלת. למשל, למעיל של הכהן הגדול. את התכלת היו מפיקים מחילזון, ואת החילזון היה צריך לצוד. איך צדים חילזון? אולי עם חכה? לא נראה לי שזה יעבוד. נראה לי עם רשת, לא? רשת של דייגים, בדיוק. כדי לעשות רשת של דייגים, צריך לקחת חוטים, וצריך לקשור אותם חזק, ומכאן אב המלאכה של מלאכת קושר, בדיוק. שנייה, לא הבנתי. יש רק 39 מלאכות שאסור לעשות בשבת, אז נראה שיש הרבה יותר מזה. שאלה מעולה. במשנה מוזכרים רק אבות המלאכה, אבל לכל אב יש תולדה. מה זה תולדה? זה למעשה כמו אבא וילדים. יש 39 אבות מלאכה, לכל אב יש ילדים שהם דומים לו, וגם הם נאסרו מהתורה. למשל, יש לנו אב מלאכה שנקרא זורע. מי שמשקה בשבת, הוא לא זרע, אבל הוא עשה את אותו רעיון, הוא גרם לצמח שיגדל, ולכן זאת תולדה של זורע. אבל הרב, למה כל האיסורים האלה עוזרים לנו בכלל? זאת שאלה מאוד חשובה. אז תראו, קודם כל, אנחנו מקיימים את כל המצוות בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. מבינים, לא מבינים, עושים מה שהשם אמר. אבל אני אנסה קצת לתת לכם רעיון אחד של שבת. לפני כמה זמן התארחה באלון שבות מכינה של אנשים לא דתיים. פעם ראשונה הם עשו שבת.
ואחר כך שאלתי אותם, תגידו, מה היה הכי מיוחד בשבת? אמרו לי, הרב, סעודות שבת זה היה מדהים. אמרתי להם, מה היה מדהים? ישבנו 2 שעות, שרנו, דיברנו, הזמן טס, היה מדהים. ואז שאלתי אותם, תגידו, אם היה מותר פלאפון בשבת, הייתה ארוחה כזאת? כולם אמרו לי, לא. יש דברים שקשה לנו. פתאום אין פלאפון ואין אינטרנט ואין כל מיני דברים. אבל תדעו לכם, בזכות זה אנחנו מצליחים להתנתק מעולם החול, מהעולם החיצוני, להתחבר לעצמנו, לנשמה שלנו, למשפחה, לאלוקים. זה אחד הדברים המיוחדים שמאפשרים לנו בשבת להגיע למשהו גבוה, מרומם, מעין עולם הבא. אולי תחץ. הכל נהיה בגדול. גם מה נסגר עם הנעליים האלה, אחי? כל הזמן נפתח. כל דקה נפתח, כן, לא יודע. אבא שלי לימד אותי איזה קשר צנחנים, משהו מטורף. קשר לי את הנעליים ככה, לקח לי איזה שבועיים לפתוח את הסוכן ככה. זה אומר שלא הורדת את הנעליים שבועיים? שלא התקלחת שבועיים. לא ידעתי. נו, יאללה, בוא. תראו. נו. מה קרה להם? מה זה? מה זה? יותם, נו, אני רוצה... נו, יותם, נו, זה לא מצחיק. איתמר, דבר אליי. יותם. שנזכה בעזרת השם לשמור... קרה משהו. מה קרה? אולי הם שכחו לברך. לא נראה לי, הם היו קופים לפני. אולי זה בגלל ששחקתם כדורגל? רסיס אחד נמצא אצלנו, אנחנו צריכים להשיג את הרסיס השני לפני ג'דפרה. וואו, זה כל כך טעים. כישוף סיר הבשר. נו, תאכלי כבר. חיליק? שחר, התעורר עוד רסיס. מה נעשה? אני הולכת הביתה לתרגם את הספר ולהתקשר משם לג'ונסון. את באה? כן. בכל אופן, צופים ויקרים שלי, היה לנו עכשיו עוד רסיס. שהוא בעצם אחראי על כל האיסורים בשבת. זה 1,000,000 איסורים. תגידי, מה הקטע? את רוצה לעזור להציל את השבת? נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה. מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך. והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן
למשנה.